גבירותיי ורבותיי, תפלו במחיאות כפיים, אמא שלי. היום אנחנו נגיד לכם מה זה אוכל בריא. מה זה אוכל בריא? אוכל בריא יש לנו בכוח, שכירים כאלה. נכון. אבל הסוכר עושה לנו בלבולים, עייפות, ולא מרוכזים. ואוכל בריא מרכז, והוא גם נותן כוח, וכמו למשל ירקות שנותנים הרבה כוח, סלט ובשר ועוף. מה זה אוכל בריא? סוכר, ממתקים, סוכריות, שוקולד. מה הכי טוב לאכול בבוקר? מאכלים בריאים, לשתות תה בריא. מה אתה אוכל בבוקר? אני אוכל בבוקר מאכלים בריאים, ירקות ופירות. תן לי פחות סוכר, זה בסדר. תגיד רגע, ומה עוד חשוב לעשות? מה קורה בשינה? מתרגשים. מה